אם אנחנו נדע שהבוס שלנו אוהב אותנו, שהבוס שלנו לא רוצה סתם להריע לנו ולהוסיף עלינו עבודה ועוד עול ועוד איזה משרה מיותרת צדדית, אם אנחנו יודעים שהבוס אוהב אותנו אהבה אמיתית ושלמה וכנה ואמיתית, ולא אהבה תלויה בדבר, כי אני רוצה שהעובד שלי יעבוד יותר טוב, אלא אהבה אמיתית לב אל לב, אתם מרגישים ככה, אז אתם יכולים לעבוד בשמחה ובאהבה רבה יותר. בן אדם צריך להגיע למצב שהוא יודע שהבוס של העולם הזה, הקדוש ברוך הוא, אוהב אותו, ולא סתם מעמיס עליו. וזו עבודה קשה, אבל אם זה לא היה קשה, אז מה המטרה של כל העולם הזה? סתם לבוא לנוח, לשכב כל יום לרגל לרגל, לגלול בטיקטוק ולהגיד, איזה סרטון יפה, יו, זה סרטון הרבה יותר טוב, זה סרטון. היום בלילה אתה תלך לישון ותחשוב, יו, איזה סרטון טוב ראיתי ב10 בבוקר, האם תחשוב ככה? לא, כי הכל נחלף, הכל מתחלף, הכל עובר מהר.